אז כשמתחילים את הקמפיין, לפני הכל יושבים ומחליטים על KPIs. וזה מתבסס גם על ABM אחרים שעשינו, אם עשינו, וגם על ה-conversion הכללי שיש לנו בחברה, מה בדרך כלל ה-conversion שלנו מתקשורת לפגישה. אם אנחנו מדברים על חברה שיכולים להיות לה, נגיד, 30 סייטים ברחבי העולם, אז מבחינתנו, אם השגנו 7-8 פגישות, זה הישג מדהים. כי גם כמובן שכל פגישה כזאת היא פתח לסניף אחר, שגם יכול להראות עניין בעקבות חתימה או התעניינות של סניף אחר. אז זה מתחיל בעצם מיצירה של איזשהו שורטליסט של חברות שיכולות להיות רלוונטיות, ונעשה בשיתוף פעולה עם הסיילס. אחרי שיש לנו כמה חברות, אנחנו בוחרים מתוכם את החברה שאנחנו מטרגטים, וזה תלוי בכל מיני פרמטרים. זה מתחיל כמובן מהגודל של החברה, זה תמיד יהיו חברות בסקייל מאוד גדול, עם סניפים בכל העולם. אנחנו נסתכל גם באיזה ריג'ינים הם פועלים, אם הם רלוונטיים מבחינתנו. תקשורת שהייתה לנו עם החברה הזאת בעבר, אנחנו לא רוצים לעשות קמפיין לחברה שרק לפני כמה חודשים עשינו קמפיין אחר. ובודקים בעיקר גם שיש לנו מספיק אנשי קשר שאנחנו מצליחים למצוא בחברה הזאת. זאת אומרת, שיהיו לנו כמה מאות של אנשים שאפשר לטרגט אותם ולפנות אליהם, כדי שבאמת נוכל להריץ את זה לאורך זמן. החשיבות של גודל החברה, יש לה כמה פרמטרים. קודם כל מבחינת סניפים ומבחינת הפריסה שלה בעולם, אנחנו בדרך כלל רוצים לעבוד עם חברה שיש לה כמה סניפים. והדבר השני הוא זה שבעצם בשביל שנוכל להמשיך להריץ ABM לתקופה ארוכה, אנחנו צריכים שיהיו לנו מספיק אנשי קשר בחברה הזאת. אז הסיילס מנג'ר מתחיל בעצם בלמצוא את הקונטקט. אני במקביל מתחילה לעבוד על כל החומרים ועל כל התקשורת מולם. זאת אומרת, אני מתחילה בלבנות איזשהו flow של connection, שכולל בתוכו מיילים, חיבור בלינקדאין, שיחות טלפון, כמה סטפים שבעצם בונים את התקשורת. ובנוסף לזה אני בונה להם לנדינג פייג' שהוא dedicated לחברה, שיש בו תכנים שהם נוצרים במיוחד על בסיס האקאונט שאנחנו מטרגטים. אז זה יכול להיות סרטון קצר של דמו, שבעצם מראה את המוצר שלנו עם הנתונים של הלקוח, בשביל להראות את ה-value שאנחנו יכולים לתת. זה יכול להיות דוח על התעשייה שהלקוח הזה נמצא, ומשתמשת בלנדינג פייג' הזה בעצם בכל התקשורת שאני עושה מול הלקוח, בין אם זה במייל, או אם זה בקמפיין PPC, או בכל מקום אחר, ואז אני גם יכולה בעצם לעשות טרקינג לפייג' הזה, ולראות כמה נכנסים, מי נכנס, ואיזה שימוש יש בו. ה-ABM שאנחנו עובדים איתו, הוא בדרך כלל יהיה חברה שלא היינו איתה בקשר לפני כן, או יכול להיות שמזמן, ויכול להיות שהם גם בכלל לא מכירים את המוצר שלנו, ואנחנו רוצים לבנות איזשהו בסיס שבו הם כן נחשפים למוצר, ולפחות מזהים את השם, לפני שה-Sales Manager יוצר איתם קשר, ואז בעצם מנטרלים את ה-Cold Email הזה. אז אני מתחילה קודם כל בקמפיין PPC, בזה שאני מטרגטת את הקונטקט בלינקדאין בעיקר, עם כל החומרים האלה שיצרתי בשבילם ועם הלנדינג פייג' הזה. זה לא צריך להיות תקציב מאוד גדול, מאחר וזה בדרך כלל קבוצה יחסית קטנה של אנשים. אז הדברים הכי חשובים שלמדתי זה קודם כל קשר טוב וצמוד עם הסיילס. זה משהו שלא יכול לעבוד מבלי שיש לא רק תמיכה, אלא ממש מעורבות של הסיילס ועבודה ביחד על הדבר הזה. דבר נוסף זה באמת לשים לב מראש שאנחנו בוחרים את החברה הנכונה, ושיש שם מספיק אנשי קשר, וגם לא לקפוץ מעל הפופיק, ולדעת מה המוצר שלנו ואיזה value אנחנו יכולים לתת ולמי, וגם לא לצאת מגוחכים שאנחנו באים, אם אנחנו סטארט-אפ של 5 אנשים ומנסים לתפוס את קוקה קולה, אז קצת לדעת איפה אנחנו נמצאים מבחינת המוצר שלנו ומבחינת איפה שאנחנו נמצאים בשוק. נראה לי אחלה. אני חושבת שאמרתי הכל, לא? כן, ממש אמרת הכל, אמרת, אני לא זוכרת, ואז